איזה כיף היום עכשיו, עזרת השם לעלות, שהשם יזכה אותי שיעור, ולדעת שברוך השם, הכל בהשם, אנחנו אפסים, השם בוחר בנו, והשם ברוך השם בחר בי להפיץ, ואני מאוד מאוד שמח כי זה מתנה גדולה, וזה באמת באמת סיפוק עצום גם. וברוך השם, קבוצה שעד לפני שבועיים, ברוך השם על כל יהודי שיש בקבוצה הזאת, כן? היינו כמה, 33, ברוך השם, היום אנחנו, יואו, זה ממש מרגש, ברוך השם, אנחנו 50 פה, שימו לב, עוד 3 בגן האמונה 2, כי פתחנו עוד קבוצה, כי ברוך השם מילאנו את הקבוצה הזאת, ועוד קבוצה של 18 בנות, בגן האמונה לנשים, השתבח שמו, עד איזה יופי, איזה יופי, ואני עוד מאמין, ככה אני מרגיש שזה בעזרת השם יעבור מפה לאוזן, ו... הוא נגדל ונגדל ונגדל, אני מאמין ככה בעזרת השם, ואז מקסימום יהיו פה עוד חבר'ה שיפתחו בעזרת השם, ואני אעביר להם את הקלטות ככה, אבל רק חבר'ה שבאמת שזה יהיה ככה עם רצון חזק, ושהם יתמידו ויפיצו יום יום. וזהו, זה כיף, נתחיל, היום אנחנו מתחילים את הלימוד בעזרת השם, אנחנו לומדים היום, זאת אומרת, אנחנו נהיה 67 איש בערך, שמעו את השיעור הזה בעזרת השם היום. אז כמו שאנחנו אומרים לפני כל שיעור, נאמר, הרי אני מקשר את עצמי בלימוד זה לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, ולכל הצדיקים האמיתיים שוכני עפר הקדושים אשר בארצם, ויפעת לרבנו הקדוש, צדיק יסוד עולם נחל נובע מכוח חוכמה, רבנו נחמן בן שמחה ובן פרקס זכותו, תגן לנו ועל כל עמו ישראל אמן. אנחנו בנים, בנות יקרים, בספר בגן האמונה המבואר של הרב שלום ירושלמי, פרק שלישי, בוחן פתע באמונה, עמוד קוף סמך, היי. בכותרת